טוב, זה מעשה מגרפיטי. לא מדע, ככה עושים גרפיטי. בלי להזכיר שמות. זה יהיה בערוץ 8, בערוץ 8, בערוץ 8. הלו, ככה לומדים לעשות, אני לא ידעתי טוב. סטודנט שנהגים בבצלאל. שאלות, חייב לעשות בצורה כזאת? זה חייבים בצורה כזאת לעשות את הציורים, שזה בכל מיני צבעים. והוא רצה לפרסומות, הוא עושה עכשיו... מה זה? זה גם נון. לא להפריע לאומן, הוא בשעה זה... מותר לדבר באמצע שעושים. הערב בחסות במיה, פפריקה של ביטון. בטעם במיה. אני הולך עוד 3 צעדים אחורה, אני נופל למים. למה? בגלל האורות אתה עומד לפה? תגיד לנו, מקבלים איזה אורות? וואי וואי זה אורות, וואי זה אורות. שאלה לכבודו, שנה, מקבלים מענן אחרות או לא? זה אור האורות. מה זה אור האורות? זה לעשות ככה, אבל זה נהגו להגיד גרפיטי, שבלונה. כמה צבעים שיהיה בזה? כמה שיותר צבעים יותר טוב, זה יותר מסוגר, זה... תלוי בחשמל שבאותו יום. אולי. שלא חייבים, מה שהוא עושה עכשיו זה למהדרים מן המהדרים. זה נהגו להדר בשמחה, איסקי נדבת ליבו, יעשה סמיילי. אפשר לעשות אותו עם חיוך, אפשר לעשות אותו עם משקפיים, הכל בסדר. זה הולך ככה, זה עכשיו הסמיילי רק נולד, אז הוא עוד לא עשו לו חלקה. עוד מעט הנה עכשיו אנחנו נעשה לו חלקה תכף. הוא עכשיו קיבל כיפה, הוא התחיל ללכת לחדר, עשו לו חלקה וסמיילי. הוא קיבל פונפון עם 3 תגים. הנה, יש פה איזה חיה ביער, שוב, רואה? עכשיו עושים מילואים, זה מילואים. עכשיו 8 הוא קיבל עכשיו במילואים.
דן, תגיד להם ככה בשעות הערב רושם, לא ביום שיש לי יום מסתם. מה פתאום? אחרי זה מקבלים הרחקה ממירון, וזה, זה לא טוב. בעיה. אולי. הבעיה עם הדברים האלה, שזה כשעושים את זה, זה מתחיל להתמכר, ואז רוצים לעשות כזה כל יום. אז זה טוב או לא טוב? זה טוב מאוד. יופי. ואז ככה עושים כל יום, זה טוב בבוקר אחד לעשות, לפנות בוקר, שלוש ככה, לפני הנץ, ובזמן הסליחות שכולם בבית כנסת שותים את התה עם הנען על הביסקוויטים, והשבייקיות, אז לעשות ככה, לא יגידו למה אתה זה, עושים סליחות, ואחרי צהריים זה גם טוב ככה בשביל הערב. לפעמים צריך לבדור את הנפש, לדרוך על קוצים על פשרים גדולים וחומות גדולים, מה עושים? זה צריך לבוא עם צוות מיוחד של גרפיטי, של סטפלינג, והם עושים את זה. זה סטפלינג. גלבש. זה טוב, זה מספיק, זה... זה א' מרוקאי, תגיד להם. זה א' מרוקאית ממקנס. תביאו אותה. היא א' מקנס, מי שעושה אותה ניצל מקנס. זה סודות. כן. תגיד להם את זה ברמקול. זה תכף הוא יעשה ו' ממרקס, ומין סופית. סופית זה מקפקז. המין סופית זה מהרי הקפקז. זה סורד מה שהוא אומר פה. שאלה חשובה, האם חייב לעשות חיוך בגרפית? לא, זה המהדרים מן המהדרים. נהגו לחייך. אפשר לעשות פרצוף רוקד, אפשר לעשות עם רגליים, בלי רגליים, אוזניים, בלי אוזניים. זה הכל בסדר. למשל זה קוראים לו סמיילי חשמליקו. הוא מחושמל, יצא לו כאלה כל מיני חשמלים חייב של אומן בערוץ 8, 9 בערב. במי